ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il. שלום, ברוכים הבאים לפאנל פתוח, שלום שי קווטינסקי. שלום. שלום נדב יעקבי. שלום שיר. בוא נדבר על מכסת הזרים, בליגה שלנו, מה צריך להיות, מה יש, ולאן אנחנו הולכים ומה עדיף. אוקיי, אז ככה, אנחנו כרגע ממש לקראת פתיחת העונה, הקבוצות בונות את הסגלים והאוהדים מחכים לשחקן הבא, בעיקר כאשר מדובר על איזשהו שחקן זר, הציפייה היא מאוד גדולה. חשוב לציין רגע לפני, למי שלא מכיר, לכל קבוצה בישראל יכולה לרשום 6 זרים, כאשר רק 5 יכולים לשחק בהרכב. זה יוצר בעיות, ואני אתן לכם 2 דוגמאות ככה טריות מהפתיחה של העונה. הדוגמה הראשונה היא מכבי תל אביב, הקבוצה מתחילת הקיץ מחפשת בלם זר, הבעיה. כבר יש להם עכשיו 6 זרים רשומים שהם רוצים להשתמש בהם. זה גורם לקבוצה לחפש את מי צריכים לשחרר, האם הם רוצים אולי להביא את אלי דסה, שבינתיים מושך אותם כבר חודשיים, והדבר הזה גורם להם לפקיעה בהכנות, הם נמצאים בעיצומה של העונה האירופית, וזה נראה לא טוב שהקבוצה עדיין לא מספיק מוכנה. דוגמה נוספת לבעיה של מכסת הזרים, מכבי חיפה. הקבוצה החתימה השנה, יש להם 6 זרים, השישה השחקנים האלה מצוינים, הם שחקני הרכב, זה אומר שבמהלך כל העונה, הקבוצה לא תוכל לשחק בליגה בהרכב אופטימלי שלה, לא משנה מתי, לא משנה איך. מצד שני, אם נעבור דוגמה, אז נתחיל במכבי חיפה, היא הולכת לשני מפעלים, ליגה ואירופה, זאת הגביע וכולי בצד, זה משמעותי. העובדה הזאת, גם אם לא כולם ישחקו, אז צריך את זה. קודם כל ברור, כי תהיה רוטציה. קבוצות שמשחקות בשני מפעלים, בטח בעונה כזאת, שהכל מאוד מאוד צפוף, והיו שני משחקים בשבוע, ובפרופיל מאוד גבוה, אז גם אם אף אחד לא ייפצע ואף אחד לא יורחק, ברק בחר יעשה רוטציות, כי אין אפשרות אחרת, וזה נכון גם לקבוצות אחרות. אז במקרה הזה, זה בסדר, זה עובד. מסתדרים עם זה. אבל קבוצה שמשחקת רק בליגה, ואין לה אירופה, ויש לה 6 זרים, אז כמו שנאמר כאן, כל משחק מישהו צריך לשבת בצד, או אחד יחליף את השני, רק שלא יגיעו למה שקרה להפועל ירושלים, כן, שזה סיפור בשביל עצמם. בואו נעבור לדוגמה השנייה, מכבי תל אביב, במידה והיא עוברת את ניס, וגם אם לא, והיא מביאה בלם זר, אז מי צריך... אז היא תצטרך לשחרר את אחד הזרים שלה. מדברים על ג'רלדש, אבל עד שאלי דסה לא ייתן את האוקיי, לא יקרה, אולי את פריצה, אבל מכבי תל אביב גם נראה שמעדיפה להשאיר אותו, כי אם היא רוצה לשחרר את חלילה, זה אומר שהיא רוצה להשאיר גם את פריצה בסגל. אני כן ככה, אני אבוא ואדגיש, יש בעצם 2 גישות שמתייחסות לעניין של המכסה, לפני שאני אגיד את דעתי. הגישה הראשונה באה ואומרת, כמות הזרים הנוכחית היא מספיקה, ואפילו אולי כדאי להוריד אותה. בדרך כלל הגישה הזאת היא גם צצה ועולה. כשיש לנו הצלחה, בקיץ נבחרת עד גיל 19, הגיע לגמר, ופתאום כולם אמרו, בואו ניתן להם לשחק, למה צעירים לא משחקים? ניצור חיבור, ניצור זהות, כמה שיותר ישראלים, זה יהיה טוב לנבחרת, וזו הגישה הזאת. יש את הגישה השנייה שבאה ואומרת, רגע, בואו, המכסה הזאת היא לא מספיקה, בואו נגדיל את מספר הזרים, ואפילו נסיר את המכסה לחלוטין. הגישה הזאת באה ואומרת, לכל קבוצה יש את התקציב שלה, תנו להם למקסם את היכולות שלהם, לבנות את הסגל האיכותי ביותר. יש לנו קבוצות שיש להם גם מספיק כסף, גם משחקות במפעלים האירופיים. הן רוצות להיות הקבוצות הכי חזקות שהן יכולות להיות. כמו שאמרנו, מכבי תל אביב רוצה להשקיע באלי דסה ובדור פרץ סכומים מאוד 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 גבוהים, שבסכומים האלה אפשר להביא זרים בהכרח יותר טובים, וכרגע זה לא משחק נכון עם הכסף, בטח בעולם של הפייר פליי הפיננסי. זה לא פוגע בשחקן הישראלי? פוגע, מעבר לשחקן הישראלי, זה יכול להיות שזה יפגע גם בנבחרת ישראל, כי בסופו של דבר, ככל ש... יש פחות שחקנים ישראלים שמשחקים, באופן טבעי, הנבחרת נפגעת, וגם צריך לחשוב על זה, כל הנבחרות, כן? כמובן שהנבחרת הלאומית. אבל קבוצות רוצות להצליח באירופה, ובלי זרים אי אפשר להצליח באירופה. אז יש פה... שוב, זה לא שחור ולבן. זה מתחיל הרבה יותר נמוך, כבר בליגת העל לנוער. בעיניי, לא צריך זר. מסכים איתך. תופס מקום של ישראלי. שם זה מיותר. עם זה אני באמת מסכים. יש כן דוגמאות טובות, נגיד דיוויד אקואל, מכבי חיפה, פרפגו יגול, מכבי תל אביב, שזה כן אחרי זה, בוא נגיד, משביחים את השחקן לקבוצה הבוגרת, אבל בפועל זה תופס מקום של ישראלי. אין שאלה. כן. אני חושב שבעצם ראשי הליגה צריכים לבוא ולקבל החלטה אם הם רוצים שתהיה לנו ליגה יותר חזקה, או שאנחנו נהיה סוג של ליגת פיתוח. אי אפשר גם וגם, וזה מה שמנסים כל הזמן, ואנחנו נשארים במקום בינוני.
לדעתי, ההחלטה צריכה להיות ליגה כמה שיותר חזקה. בואו נמקסם רגע את מה שיש לנו. הקהל פה מגיע, אתם רואים סיים של מנויים, כסף נכנס. הקהל רוצה וצמא לאיכות, להצליח, עם האוהדים של מכבי חיפה, רוצים להגיע לצ'מפיונס ליג, והם יצליחו יותר כאשר יהיה להם פחות מגבלות על הסגל. אני חושב שצריך לבוא ולהוריד את מכסת הזרים לחלוטין, אבל אי אפשר לעשות את זה ככה בצורה חופשית, אלא צריך לבוא ולהגביל את זה. זה אומר לבוא ולקבוע איזה שהם קריטריונים, כלומר, למשל, שכר מינימום, שחקנים יכולים להגיע רק עם הופעות מסוימות בינלאומיות או לחילופין, הופעות ליגה בליגות כאלה ואחרות, כדי שבאמת נוכל לבוא ולדאוג להביא לפה זרים איכותיים. כי הבעיה פה כרגע היא לא העניין של כמות הזרים, אלא האיכות שלהם. כן. שי, תודה רבה. תודה רבה, נדב. תודה. היה מעניין מאוד. עד כאן, פאנל פתוח.